מעודי, ומול המצלמות אני עומד, מעודי בשום שיעור שלי, בחנוכה זה יהיה 10 שנים שאני דורש. בחיים שלי. לא סיימתי שיעור או התחלתי שיעור בכסף. אף פעם. לא דמי כניסה, לא בסוף השיעור הוראות קבע והתרמות, חלוקות, מתנות. אף פעם. לא היה ולא יהיה. התורה שלנו נקייה, ברוך השם. אני רוצה להגיד לכם, היחידים שאי פעם נתמכתי ונעזרתי על ידם להגיע לשיעורים בארץ, לשלם את כל ההוצאות של הארגון וההפקה של אותו ערב, זה היה נטו על ידי מזמיני השיעורים. אף אחד בקהל לעולם לא התבקש ולא ביקשתי, ומעודי גם לא עשה את זה. אבל אני מעז פעם ראשונה מול המצלמות ומבקש ממכם. אני חוזר לארץ, בעזרת השם ביום חמישי, איך שאני חוזר מיד, אני מתחיל בסבב שיעורים וביציאות לכיוון החיילים, לכיוון פלוגות, לכיוון מקומות שאני לא יכול לפרט כרגע בגלל שאני מצולם, כבר כמעט הכל סגור, מסודר. אני מתרגש מאוד לראות את החיילים שלנו. אני מתרגש לחזור לארץ שאני כל כך אוהב. אני מבקש ממכם, אנחנו רוצים לעשות הזמנה של ציציות בלילה וספר תהילים מיוחד לכיס של כל חייל וחייל. אני מבקש ממכם, לא למעני. עשינו חשבון כמה עולה תלית מיוחד לחיילים, פלוס תהילים מיוחד לכיס, אבל מיוחד. יצאנו בערך 39.5 שקל, 40 שקל, זה $10. אני רוצה את העזרה שלכם, שאני אוכל למלא רכב שלם בתליתות ותהילים. לתת לכל חייל תלית ותהילים לפני שהוא נכנס, או אפילו שהוא עומד על הגבול, או אפילו שהוא באיזה מקום שהוא פשוט צריך לנסוע הביתה. אני בחיים שלי לא ביקשתי. אני רוצה לשאול אתכם, מי וכמה פה מקבל על עצמו לעזור לי להביא לחיילים כמה? כל חייל זה $10.